רבים שקשור לכל עם ישראל, שיש איזו חדשה מרעישה שהרב חלם איזה חלום. המעשה היה כזה, בליל שבת מרן נשאר ללמוד ובני ביתו הלכו לישון והחשמל נכפה, אבל מרן היה עסוק באמצע איזו סוגיה הלכתית ובילה עוד איזו שעה שלמה עד סביבות 2:30 בלימוד תורה. סביבות 2:30 מרן התעייף והלך למיטה שלו לישון, ואז הוא ראה בחלומו שהוא נמצא בכותל המערבי, והכותל המערבי מלא עד אפס מקום, כולו מלא יהודים, מיליונים רבים, גם מחוץ לארץ, ומלך המשיח נמצא בראשם, ויש שם דגל שעל הדגל כתוב רוח הפעם ימית רשע, ואין רשעים, ומישהו מכריז גם שעבר עם הרשע מן העולם, ובטל שלטון הרשע כלל ועיקר, אין מלחמות, והתחיל לשרוך שלום בארץ בשקט ושלווה נשוחים על פני כולם. המשיח צועק ואומר, מי לשם אליי? ואז מרן פונה למלך המשיח, ומלך המשיח היה נראה הדור פנים, זקן ונשוא פנים, ואור השכינה מאיר עליו מהפנים ועד השמיים, והמשיח אומר לו, אני יודע שעם ישראל בצער, הסיבה שאני עדיין לא מגיע ולא מתגלה, זה בגללנו, בגלל שומרי התורה והמצוות שלא עושים כלום. אמר, לך ותאמר לכל האברכים ולכל בחורי הישיבה, שיצאו לקרב את כל היהודים לקדוש ברוך הוא, שילמדו חברותות עם חילונים גמורים א' ב' ביהדות, שיבקרו ביקורי בית ויעשו קשר עם כל מיני משפחות, וידאגו שישלחו את הילדים שלהם לחינוך תורני, שידאגו לבדוק את התפילין והמזוזות של היהודים שיהיו כשרים, שהמטבחים יהיו כשרים ותהיה הפרדה בין בשר לחלב, ויאכלו רק בשרים כשרים וחלק למהדרין. נשים ידריכו את הנשים החברות שלהם לטהרת משפחה, שיקימו חוגי בית וסמינרים. ובסוף אמר לו, שתדע ותאמר בשמי, שכל מי שיעשה למען הדת עתיד לקבל פרס ומדליה מאת מלך המשיח. כי אם משיח תשכנו נגלה בחלום במרן, סימן שיש כאן דבר ואומר דורשני, ובשמיים טובעים מאיתנו לעמוד מן הצד. לכן כל אחד יכול לתרום לעבודה הזאת. אם המשיח צועק ואומר מי לשם אליי, מי יכול לעמוד מנגד? כתוב בזוהר הקדוש בפרשת בלק, דע שהזמן האחרון לפני שיבוא משיח יהיו צרות רבות ומתונות זו מזו. בתשעה חודשים אחרונים יהיו קשים ביותר, ויום התשעה חודשים יהיה ביום שבת, ואז בשבת יתעקו אל הקדוש ברוך הוא ויקוים בהם הפסוק בעת רצון אמיתי. ולכן מרן ביקש להתחנן, תפרסמו ותפרסמו ותמשיכו לעבוד ללא לאות. צריכים להתקרב את המשיח, הרוסים אנחנו את המשיח, אתם רוצים אותו? כן! רוצים שיבואו? כן! תגידו כן! כן! תפיים! משיח, אדוננו מלך המשיח, אתה שומע את הכפיים שלך? כולם מצפים לך, כולם מחכים לך, מה אתה מחכה? תבוא כבר!